ספר את הסיפור שלך, מי אתה ולמה עשית את מה שעשית פה? ארז, זה התחיל מאיזה גחמה של הילדים שבמשך שנים אמרתי לא יהיה, ובאמת לא היה. ועם השנים אתה פשוט מתרכך ומבין שאולי יש בזה איזשהו משהו. מאיזשהו רעיון כזה לא ברור זה התגבש לאיזשהו קונספט שממש שינה לנו את אורחות החיים וגם את הכיף. פשוט את הכיף לגמור ריצה בשבת בבוקר, לצלול פנימה, פתאום המקום הפך להיות לאיזשהו מרכז חברתי מאוד חזק של החברים. וזה די מדהים, כאילו אין פה באמת מה לעשות, זה קורה לבד, אני הפכתי להיות חקלאי שמגדל מים. בעיקר אתה מוצא עצמך יושב פה ואוכל צהריים ובוהה פה בערב במנורות ונהנה מהמים שהם באמת מים מאוד אחרים. מה מיוחד בתחושה של המים פה? פשוט מזכיר לי להיכנס לעין עקב. ממש ככה, זה מים שכאילו קוראים לזה כמו בטבע, שזה כאילו אני הייתי מאוד סקפטי עם העניין הזה של כמו בטבע, אבל זה קצת יותר נעים כמו בטבע, כי זה גם נורא נקי. ואין קצוצים, ואתה לא צריך אחר כך לרוץ להתקלח, ואין את הסירחון הזה של הכלור. זה מין איזה חוויה אחרת. מאוד מרגיעה, את האמת. מאוד מרגיעה.